זה קורס לחיים. זה לא קורס ככה לקחת אותו וכמו להשאיר אותו במגירה. לא, קורס לחיים. זה לא קורס ככה סתם. למה? כי אני המשכתי את זה. עכשיו אני מלמדת חינוך מיוחד התנהגותי, וזה שכבה מאוד קשה. אני משתמשת בסינבינותרפיה, אני משתמשת באנימציה תרפיה, אני משתמשת ברדיותרפיה, בכל הכלי שאפשרי כמו לעזור להם ולהצליח.